הבוקר פשטנו על יעד של מבוקש במחנה הפליטים בטול כרם. במהלך הלחימה התנהלו חילופי אש והושלכו לעברנו מטעני חבלה. במהלך הקיפול והיציאה מהיעד לכיוון הרכבים, לוחם השליך רימון לעבר חצר בית שממנה ירו לעברנו. הרימון הושלך בחזרה לכיווננו וכתוצאה מכך נפצעו לוחמים. אנו לוחמי יחידת המסתערבים שמג"ב איו"ש נמשיך לפעול לסיכול טרור ונשים את ידינו על המחבלים. אני רוצה לשלוח איחולי החלמה ורפואה שלמה ללוחמים שנפצעו. אנו מחכים לכם חזרה ביחידה.